Rai, voi Yasmin. Oi, beto ustid beto ahine. Ok. Rai, ata e hol gam lodehet. Noia, gam kje? Noia? Voi, אנחנו נעבור, אני אעזור לך, טוב? הדרגון בא, נסתכל, נסתכל. יוני, אל תזוז. נויה לא זזה. יסמין זזה? יסמין זזה. מי זז? אתה זז. מי זז? פה אף אחד לא זז. הדרגון הלך. הדרגון הלך, זזים, זזים, זזים. לא, הדרגון בא. לא, הדרגון הלך. הדרגון הלך לישון. הדרגון... שבע נקודות, יפה מאוד. עכשיו עוד שאלה נוספת, תקשיבו טוב, טוב, טוב. שאלה קשה, קשה מאוד. למי יש היום יום הולדת? ליוני! ליוני, עוד נקודה. שמונה נקודות. שמונה נקודות. עכשיו עוד שאלה קשה. איזה שאלה קשה? עוד שאלה קשה. בין כמה יונים? שש. שש, יפה מאוד. מי לא יודע? עכשיו עוד שאלה על יוני, לאיזה גן הוא הלך שנה שעברה? לגן רימונים! לגן רימונים, יפה. עכשיו... מקבל את תואר האביר. כל הכבוד, מחיאות כפיים. עכשיו הוא נקרא סר יונתן. סר יונתן זה תואר של אביר. עכשיו האדון רועי, אתה מקבל את התואר של אביר, עכשיו אתה נקרא סר רועי.